אבל הזוג של תקע, תקע. טוב, אנחנו בהלכות קריאת שמע רבותיי, בדף 331. נדמה לי שלמדנו עד הלכה י', כן. אז אנחנו היום לומדים י' א', בסדר? י' א', וזהו זמנה ביום. דיברנו לפני זה על זמן קריאת שמע בלילה, צאת הכוכבים. עכשיו אנחנו שואלים מהו זמנה ביום. וזהו זמנה ביום, מצוותה שיתריל לקחות קודם נצח המה, כדי שיגמור לקרות ולברר ברכה אחרונה עם הנצח המה. לשיעור זה כמו איסור שעה קודם שתעלה השמש. ואם אחר וקרא אחר שעלתה השמש, יצא ידי חובתו. שעונתה עד סוף 3 שעות ביום, ומי שעבר ואיך... טוב, אז הרמב״ם אומר הרבה דברים פה, צריך להבין את הדברים שהוא אומר. אנחנו רוצים לדעת מה הוזמנה ביום. עכשיו, יש כלל גדול בהלכה, שאומרים זמן של הטוב ביותר, אומרים זמן של לכתחילה, אומרים זמן של בדיעבד, ואומרים גם זמן של אפילו אונס. כלומר שלאדם אין ברירה אחרת. וראיתי הבוקר אפילו דבר שנקרא אונס גדול. זאת אומרת, צריך לדעת שההלכה היא מבדילה, היא נותנת כמה אפשרויות לפי מצבו של האדם. אז כשפה הרמב״ם מתחיל איזהו זמנה ביום, הוא מתכוון לאידיאלי. מהו הזמן האידיאלי של זמן הקריאת שמה ביום? הוא אומר ככה, וזהו זמנה ביום, מצוותה שיתחיל לקרות קודם נצח המה. כמה קודם? הוא עוד לא אמר, עוד מעט הוא יגיד. אז קודם כל, לפי זה אני צריך לדעת זמן נצח המה. בסדר? אני מזכיר מה זה זמן, מה זה הזמן הזה של נצח המה, כשהקרן הראשונה של השמש נמצאת מעל האופק במקום שבו אתה נמצא. זה נקרא נצח המה. כמו ששקיעת החמה זה כשנעלמת השמש לגמרי מתחת לאופק. הופעת הקרן הראשונה של השמש, נצח המה, כשהשמש נעלמת לגמרי מתחת לאופק, זה נקרא שקיעת החמה. כאילו החמה, למה קוראים לזה שקיעה? כי מי שנמצא ליד הים, הוא כאילו רואה את השמש הולכת ושוקעת בתוך הים. אז לכן קוראים לזה שקיעת החמה. מאיפה מה? המילה שקיעה, מאיפה זה בא? המילה לשקוע. נץ מלשון מתנוצץ. כשאני רואה בפעם הראשונה, ההתחלה ממש, התנוצצות של השמש, זה נקרא נצח המה. מתי הייתה נצח המה היום? רחם שלמה, תגיד לנו את הזמן המדויק. אם כן, וזהו, כמה? 6:40. היום נצח המה הייתה ב-6:40, 6:20. אז אומר הרמב״ם, לכתחילה הטוב ביותר הוא להגיד קריאת שמע של שחרית קצת לפני 7:40. גם קצת הוא לא אמר, תכף הוא יגיד, קצת לפני 6:40, 6:20, קצת לפני זה, בסדר? וזהו זמן הביום, מצוותה, הכוונה מצווה מן המובחר, שיתחיל לקרות קודם הנצח המה.
כדי שיגמור. עכשיו, אומר, מישהו יגיד, שאל אותו את הרמב״ם, יגיד לו, כמה זמן אתה רוצה שאני אתחיל את נצח המה? כי אני יודע למה אתה מדבר איתי על נצח המה. כי אתה רוצה שאני אתפלל תפילת שחרית בנצח המה. אני רוצה שתתפלל את ה... אני רוצה שהטוב ביותר שתגיד העמידה בנצח המה. כלומר, ב-6:40 תגיד תפילת עמידה. טוב, אז כמה זמן אני צריך קודם להגיד את קריאת שמה כדי שאני אגיע לנצח המה? זה החישוב. כמה זמן לפני אני צריך להגיד קריאת שמה כדי להגיע ל-6:40? תשובה, רק רגע, לא אמרתי רק קריאת שמה. אמרתי קריאת שמה ובכותיה. כי כשאני אומר קריאת שמה זה הולך עם בכותיה. זאת אומרת, אני צריך לחשב זמן לפני נצח המה, שיספיק לי להגיד קריאת שמה ובכותיה. ואז אם לוקח את הזמן הזה, בסדר? מברכו, אז אני מגיע לנצח המה כשגמרתי קריאת שמה ובכותיה, ואני אומר את העמידה. כמובן שאם אתה רוצה להתפלל יותר מזה, יותר מקריאת שמה ובכותיה, אתה צריך להקדים עוד יותר. אתה רוצה להגיד פסוק את הזמרה, וכו' וכו'. אז כל הזמן אתה מחשב את הזמן אחורה. אז אומר הרמב״ם, וזהו זמנה ביום, מתוותה שיתחיל לקרות קודם מנצח המה, כדי שיגמור לקרות, שימו לב, כדי שיגמור לקרות את קריאת שמה, ולברר ברכה אחרונה עם הנצח המה. מה הכוונה לברר ברכה אחרונה עם הנצח המה? שאני מגיע לגאל ישראל עם הנצח המה. גאל ישראל, בום! 6:40. זה מה שאני רוצה. 6:40, בום! אמרתי גאל ישראל. גמרתי את הברכה האחרונה שברתי קריאת שמה עם הנץ. שיעור זה, עכשיו בא, אתה אומר, תשמע, אני לא יודע איך בדיוק לחשב את זה, אז הוא אומר, אני אתן לך את הזמן. כמו בערך, הכוונה בערך, עיסור שעה קודם שתעלה השמש. מה זה עיסור שעה? בערך, בערך, בין 10 דקות ל-12 דקות. כלומר, זה עשירית, לא? סליחה, התבלבלתי. צודק, אני מודה. סליחה, שעה זה 60 דקות, אם כן, איסור שעה זה בערך 6 דקות. כלומר, הרמב״ם, הלכתי לפי אלה שמתפללים אומרים קריאת שמע לאט, אז הם מכוונים בכל מילה, אז הכפלתי את הזמן. אבל האמת, לפי הרמב״ם, כדי להגיד קריאת שמע הוא ברכותיה, קיבלתם את הזמן, 6 דקות. אומר הרמב״ם, אם כן, תתחיל 6 דקות. זה אומר שאני הייתי צריך, הבוקר אם רציתי להתפלל כמו שהרמב״ם אומר, אני הייתי צריך להתחיל ברכו ב-6:34. לא. כן, כן. 6:34. ב-6:34 הייתי צריך להגיד ברכו. לא, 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 עם ברכותיה. קריאת שמה וברכותיה. תסתכל טוב מה אומר הרמב״ם. לפני ואחרי. לפני ואחרי. ב-6:34 הייתי צריך להגיד ברכו. אומר לי הרמב״ם, ייקח לך 6 דקות להגיד שתי ברכות לפני קריאת שמה, קריאת שמה וברכה לאחר מכן. זהו, זה עכשיו אתם יודעים. 6 דקות. יכול להיות שיש כאלה שזה לוקח להם יותר זמן, יכול להיות שזה לוקח להם פחות זמן, כן? הכל... אז הוא אומר, כמו... ברכו עד גאל ישראל זה 6 דקות? מה? מי ברכו עד גאל ישראל אומר ממש כמו איסור שעה. 6 דקות. עכשיו אתה אמרת 10, אתה צודק. יכול להיות שיש אנשים שיקח להם 10 דקות. יכול להיות. הוא הרמב״ם, אתה יודע, אין זמן. תקל, עכשיו, בשעון, איך אנחנו עושים את זה? שואל שלום, שאלה מעניינת. היום,
אתה רואה אנשים שמתפללים בנצם ככה. יש, על הטבע, על הטבע יש שעון. על הטבע יש שעון. על הטבע יש שעון אקרוני. שואל שלום. לא להתפלל בחוץ. אז הוא בכלל שואל שעניינת. איך ידעו אנשים על נצח הרע? הפוך, שיהודים מגיעים לעמידה, אז שומע שעון אחת. האם פעם הייתם בבית הכנסת, נגיד, במצדה? וואו, למעלה? כן. וואו. הייתם? כן. יש גג? לא. אין גג. אין גג. לא. בית כנסת של תקופת בית שני, אין גג. חכל טוב, אין גג. יש נוף. לא, היה בלי גג. הבית הכנסת היה בלי גג. אבל יש בית כנסת, אני לא יודע אם... הנה מורה דרך. אני לא יודע אם זה היה או לא היה, ונפל, אני לא יודע. יש עמודים שאמורים כנראה לשאת גג. לא ברור. יכול להיות. אבל יש בגליל הרבה, וגם בסוסיה, הרבה מקומות בכל הארץ מתקופת הגמרא, שברור היה גג. תקופה יותר מאוחרת. אני לאט לאט נותן תשובות לשאלות. אפשרות ראשונה, לא תמיד היה גג בבית כנסת. אז אם השמיים פתוחים, אז ראית את השמיים. כלומר, ידעת מתי מופיע הקמה. אגב, אני רוצה להגיד לכם, יש משנה במסכת יומא, שהיה כהן שעומד על גג בית המקדש, ומה הוא היה אומר? בחקאי. מה זה בחקאי? בוקר. בוקר. איזה שפה? ארמית? מה? ארמית? כן. בחקאי, מלשון ברק. כלומר, הגיע הזמן לקורבן. בחקאי! כי כמו ששלום אומר, הוא למטה בתוך בית המקדש. אז איך לכל אני יודע מתי להקריב את קורבן התמיד? תורג לו, בחקאי! דווקא, לא היה גג בית המקדש. לא היה גג בבית המקדש? לא. הייתה עזרה, עזרה, אבל יש גג. אני מדבר על הגג של העזרה. אתה מדבר, בית המקדש בטח שיהיה לו גג. אתה אומר, המקום של המזבח. נו, אבל יש אחר כך גג. נכון, מקום המזבח הוא פתוח, נכון. אבל אחר כך יש גג. ברור שלא יותר מן הזו מחוץ. היו אפילו משולשים ככה שאת. כן, אבל הוא יכול לעבוד לשם. הכהן אומר לכהן שעומד למעלה, הוא אומר להוא ששם נמצא על המזבח, הוא אומר לו בחקאי. אבל גם את זה למטה, יש לו עליו שמיים, יכול להיות השמיים גם הם. זריחה, זריחה, לא שמיים. לא, לא שמיים, זריחה. זריחה, שלום. הוא צריך לראות בשביל זה רחוק. זה הפחד שכמה דקות, אם אתה אומר. כן, הוא בכניסת שבת, מה שקורה. כן, הוא אפילו אומר שהגיע... הוא אומר שרואים כבר את השמש שזורחת בחברון. מה? עד שבחברון. ומה, הוא צריך לראות מה שקורה בחברון בירושלים? לא, הכוונה להזכיר זכות אבות שבחברון. אבל באופן כללי הוא מסתכל ממקום גבוה, אתה רוצה לדעת את הזריחה. אתה צריך לראות ממקום גבוה. מה שלא יהיה, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, ידידיה הזכיר זו הרחמה. מי שמכיר את הבית הכנסת הזה בירושלים, שזו במחנה יהודה, ששם יש טיבלר. כל הזמן. הקטן. כן, קטן בהתחלה, אבל אם אתה נכנס בפנים, יש עוד חדר ועוד חדר ועוד חדר. טיבלר. מה? למנחה יש. ערבית גם יש. אחרית, אני לא יודע כמה זה האנשים הולכים לשם, אני לא יודע. אני לא יודע, האמת, אתה צודק, כי אני לא יודע, שחרי,
כי לא זוכר שהתפרדתי שם לשחק, אבל אינך וערבית, כל הזמן, כל הזמן. בקיצור, מי שמסתכל בכניסה למעלה, למעלה מהדלת של בית הכנסת, יש שעון שמן. אני התפרדתי שם, אני שעון רבות, כשהייתי נער. הנה, הוא אומר. יש כמה מניינים, הוא שואל שם. מניין נצח אמה, מאז ותמיד היה בהכנסת אורחים. אפילו רבי היה מתפלל שם, זה צדיק לברכה. בקומה שהוא היה בניין הכי גבוה בירושלים. כן. וזה היה דרך יפו, כל הבתים היו לבתים. עכשיו, בקומה העליונה, בנו כבר במאה שעבר, היה בכנסת ומצרב, אבל שיקמו אותו טיפם, היינו מתפללים שם בחגים. היה קשה לעלות, היה סוכן לעלות. עכשיו, בקיר המזרחי היה חלון כזה קטן. זה מדהים. בלי שעון, בלי כלום. אתה לא צריך שעון, יש חלון. היו מתפלים, היה נכנס הקרן של נצח אמה. וואו. זה היה ותיקים. גם ותיקים מוקדם, אני בתור ילד התפללתי. וואו. אבל אני, אבל... השעונים זה סיפור. לא, אני מדבר על שעון שמש. תסתכלו טוב, זה שעון שמש. עכשיו, אז שעון שמש הוא קיים... כמו השמש. שעון שמש, לא קשה לעשות אותו, כן? אז השתמשו בשעון שמש. זאת אומרת, היו להם דרכים. חוץ מזה, נכון שיהודים הם גדלים. כלומר, הם כל כך כבר יודעים בדיוק, יכולים להגיד לך בדיוק, בלי שעון, כמה זמן זה לוקח להתפלל את זה ולהתפלל את זה. אנחנו חוזרים לרמב״ם, בשיעור זה, כמו איסור שעה קודם שתעלה השמש, תתחיל שש דקות בערב, יכול להיות שש, שבע, שמונה, לא משנה, בערך, ואם עכשיו לא הספקת, ואם אחר וקרה אחר שעלתה השמש, כלומר, הוא לא הספיק לגמור את קריאת שמע וברכותיה בזריחת השמש, יצא ידי חובתו. כלומר, זה לא הפסקת, זהו, עבר זמנו, בטל קורבנו. לא, לא קראת קריאת שמע, כמו שאני אומר לך, לפי מצוותה לכתחילה, אתה יכול, עד מתי? יצא ידי חובתו שעונתה עד סוף שלוש שעות ביום למי שעבר ואחר. אבל בכל זאת יש גבול כמה אתה יכול לאחר את קריאת שמע. בוא נראה את פסקים ושיטות הלכה י' מצוותה שיתחיל לקרות קודם הנץ החמה והשולחן ערוך כתב שזמנה הוא מי שיראה את חברו שמכירו קצת במרחק ארבע אמות ויכירנו ויזהה אותו כ-50 דקות לפני הנץ החמה. אך המזווה מן המוכר היא לקראה כוותיקין שמסיימים את הקריאה עם הנצח המן. ומי שיוכל לעשות כך, שכרו מרובה מאוד. עכשיו, מה למדנו עכשיו? אתה אמרת לי מה מצוות עליך תחילה. אבל אם אני רוצה להקדים, למה? אין לי זמן עכשיו. אני הולך לעבודה, יש לי טיסה, אני חייב להתחיל, אני חייב... ממתי אני יכול להתחיל את קריאת שמע? כי הרמב״ם לא דיבר על זה. הרמב״ם לא אמר ממתי אפשר להתחיל. הרמב״ם אמר מצוותה. מה זאת מצוותה? אתה צריך להתחילה לקרוא קריאת שמע כאיסור שעה לפני נצח המה עם ברכותיה, כדי להגיע לתפילת שחרית בזמן. מה זה? נצח חמה. אבל אם אני חייב להתחיל קודם, זה הוא לא דיבר. אז התשובה היא, זה נקרא זמן מי שיקיר. מעניין, כי הבוקר בדיוק דיברתי על זה בבית הכנסת. מדהים, נכון? מי שיקיר.
מה זה הדבר הזה זמן מי שיקיר? מי שיקיר, יש משנה במסכת ברכות, ממתי כתוב, אחרי שכתוב ממתי קוראים קריאת שמע בערבית, יש משנה ממתי קוראים קריאת שמע בשחור. אז שם יש כמה דעות. הדעות הן פחות, הן קרובות, וזה זמן שיש מספיק אור כדי שידע להבחין. אז יש אומרים בין לבן לבין חלת ללבן, יש אומרים בין קרצי ללבן, ויש אומרים מי שיכיר את חברו ארבע אמות. כלומר, אם יש מספיק אור שכשחברו קרוב ממני ארבע אמות, בסדר? זה זמן שנקרא שיכיר. בסדר? וזה זמן שאני יכול להגיד קריאת שמע, אם אני לא מתפלל בנצח המה. הבוקר אמרתי, הנה מאיר היה פה, אמרתי שהיום בלוח שאני ראיתי, הזמן מי שיקיר היה ב-5:48. זה היה הזמן. מה? זה גם זמן שאפשר להתפלל. זה הזמן, זה הזמן שאפשר ללבוש ציצית, זה הזמן שאפשר להניח תפילין, וממילא גם הזמן של קריאת שמע, כי אני אמור להגיד קריאת שמע רק אם יש לי ציצית ותפילין. תלמוד השחר זה נקרא? לא, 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 יותר מוקדם. זמן עמוד השחר היה ב-5:04. זה מוקדם. יוצא 3/4 שעה קודם. אני חוזר, עמוד השחר הוא 3/4 שעה קודם, 5:04 דקות עמוד השחר, 5:48 מי שיקיר, ונצח המה שמענו עכשיו 6:40, הרבה זמן. מה מותר לעשות לעמוד השחר? מה? יפה, אז פתאום שלום אומר, הבנתי מה זה מי שיקיר, זה הזמן הכי מוקדם שאני יכול להגיד קריאת שמע. אגב, כל מה שאני אומר, אנחנו אומרים עכשיו, בארץ זה כשאדם מסיבה כלשהי צריך להגדים וכו' וכו'. בחוץ לארץ בחורף זה כל הזמן ככה. בחוץ לארץ בחורף הם כל הזמן עובדים עם הזמנים האלה. למה? כי עד שבחורף יש למה באירופה את נצח חמה, שמונה. חבל על הזמן. מה הם עושים? מה שאנחנו מדברים עכשיו. זאת אומרת, הם משתמשים, קודם כל, בזמן הכי מוקדם שאפשר, זה נקרא מי שיקיר, אבל הם הולכים על יותר מזה. אתה עכשיו שואל, מה הזמן של עמוד השחר בכל זאת אומר לי? בסדר? מה הוא אומר לי בכל זאת הזמן של עמוד השחר? אז אנחנו נראה עכשיו, ואם אני ממשיך שם בפסקים ושיטות, ואם אחר וקרה אחר שעלתה השמש, וצריך להקדים לקראה מהר ככל ראובה. כלומר, אם אתה עובר את הזמן הזה של נצח המאה, שהרמב״ם אמר שהזמן מכתחילה, כמה אני יכול לעבור עד 3 שעות, נכון? הוא אמר, אבל תשתדל מה שיותר מהר. אחרי נצח המאה, תשתדל מה שיותר מהר. בסדר? נגיד, אתה לא התפללת ותיקין ב-20:07, פלל ב-7, מה אתה יכול להגדיר? שעונתה עצוב שלוש שעות ביום למי שעבר ואחר. האחרונים חלקו בשאלה, אם עונים 3 שעות אלה מעלות השחר, דעת המגן אברהם, או מהנצח המה, שיטת הגרא, וראה משתבורה. יש לנו עוד עניין בחישובי זמנים של הלכות, זה מחלוקת. איך אני מחשב את היום? מהזריחה עד השקיעה, או מעלות השחר עד צאת הכוכבים? כמובן זה מאוד משנה. אני חוזר. יום זה 12 שעות. לא אכפת לי כמה אורך של שעה. זה 12 שעות. שאלה, איך אני מחשב את היום? בין זריחה לשקיעה או בין עלות השחר לצאת הכוכבים? מחלוקת.
עכשיו, לזה יש גם הרבה השלכות. אם אני מתחיל למנות את השעות מעלות השחר עד צאת הכוכבים, זה עולה לי ככה. אם אני הולך בין נץ החמה לבין תקיעת החמה, זה יוצא פחות זמן לחלק ל-12. יש מחלוקת בדבר הזה. עכשיו, שאל שלום, אבל מה נותן לי זמן של עלות השחר? ממילא אני יכול להתפלל רק מזמן שנקרא מי שיקיר. הלכה י"ב, מי שיקדים וקרא קריאת שמה של שחרית אחר שעלה עמוד השחר, הוא הקדים. ממתי? הוא התחיל כבר מעמוד השחר, אבל בי שישלים קודם שתנה צחמה. זאת אומרת, הוא התחיל לקרוא קריאת שמה בין הזמן שנקרא עמוד השחר לבין כמה דקות לפני נצח המה. שם הוא מתפלל. למה? הוא אדם שעובד. הוא צריך להיות בשמירה. כל מיני סיבות. צריך לקחת מטות. מי שעשה ידי מי דינו, יצא ידי חובתו. ובשעת הדחק, כגון שהיה משכים לצאת לדרך, קורא לכתחילה מי שעלה עמוד השחר. שימו לב על הדרגות. הדרגות הוא גם, אתה שואל אותי, לכתחילה אני רוצה לקיים מצווה בידור. תגיד לך, איסור שעה לפני נצח חמה, תגיד קריאת שמה ובכותיה, בנצח חמה תתחיל עמידה. לא, מה פתאום, מה זה מאוחר בשבילי, אני עובד בתל אביב, מה אתה רוצה ממני? איך אני, אני צריך להיות בעבודה בתל אביב? אתה יכול לדעת. עכשיו יש ככה. הוא מדבר על שתי אפשרויות, או בדיעבד, או בדיעבד. בדיעבד הכוון האדם, אני לא ידעתי את זה, אני התפלטתי כבר לפני, יצאת ידי חובה. אבל יש אדם שאומר, לא, זה לא, זה ככה קבוע אצלי. זה לא שאני מתפלל, אני קרא לי שהתפללתי קודם. קבוע אצלי, אני לא יכול להתפלל בנצח בנצח התורה. בסדר? אני לא יכול, אני חייב להגדיל. אז הוא אומר, ובשעת הדחק, כגון שהיה משקיעים לצאת לדרך, כמו שאמרנו, הוא חייב לצאת לדרך מכל מיני סיבות, קורא לכתחילה משאלה עמוד השחר. זאת אומרת, בטח. כן. בדיוק. זה כסף לחתכים. חמש וארבע דקות. היום. כן. היום זה היה בחמש וארבע דקות עמוד השחר. עכשיו יש עוד בעיה. יש לך חמש ושמונה. על עמוד השחר. כן. עכשיו, איך אני אומר חמש וארבע דקות ולא יש חמש ושמונה? שיטות. יש שיטות. איך אני מחשב את עמוד השחר? יש לך 22. הנה, תסתכלו למעלה. הוא אמר סליחה, בפסקים בשיטות, כ-50 דקות לפני נצח המה. שורה ראשונה. כ-50 דקות לפני נצח המה. זה מי שיקיר, זה לא... מה? זה מי שיקיר, זה מה שאנחנו קוראים לך, זה מי שיקיר. כן, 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 אתה צודק. לא עמוד השחר. זה 50 דקות, לא. אז השיטה, אז זה 50 דקות מי שיקר לפני נצח המה. אבל כמה עמוד השחר לפני נצח המה? שעה, 72 דקות. שעה וחצי, שעתיים. אז יוצא שבאמת... אמרתי את זה בשיעור הקודם, שאנחנו משתמשים בממוצע של 72 דקות, אבל ברוך שבלוחות אתה תמצא זמנים שיגידו לך שעה, אתה תמצא זמנים שיגידו לך 90 דקות, אתה תמצא זמנים שאפילו יגיד לך שעתיים. עכשיו, נפקא מינה כמובן, ממתי אני יכול, אם יש לי אונס, אם אני חייב, ממתי אני יכול להתחיל להתפלל קריאת שמע? זה הנפקא מינה. הנפקא מינה היא זאת. בסדר? מה פירוש של מילה ותיקין? ותיקין זריזים. ותיקין פירוש הדבר זריזים. זה שפה.
זה לא קשור לזה שאנשים מבוגרים נוהגים לא לישון הרבה? אולי אתה אומר שזה המקור. זה ותיק, אני חושב. אני חושב שרש"י כותב, ותיקים, לא, עובדה אולי באמת. אני חושב שרש"י כותב שכמה מזוזים, אבל יכול להיות. ותיק. זה הפועלים? זה מניין הפועלים? זה עוד הגדרה. לא ותיקים. מניין פועלים זה עוד הגדרה. זה הגדרה קיים. ברור. זה על הזמן שאנחנו נראים ב-י"ב עכשיו. מניין פועלים זה י"ב. זה מניין תרח, אבל למה? מה? זה מניין תרח. תרח. בטט או בטו? למה? בגלל שהוא היה לפני הבאה. תורח אולי. תיקין כבר לא יש, זה מה שהוא אמר. ככה שמעתי לפני 20 שנה. לא כבר אין להם כוח לשאול. אברהם יצא עם הזריחה, נכון? וישכם אברהם בבוקר. אבל אבא שלו היה מתפלל להפסיק. עוד לפני. אבא שלו. אבל לקרוא מניין תרח זה לא בטוח שזה לכבודו של האדם. אם אתה מתכוון לזה. תפילה לי. אני לא יודע בדיוק שם. אני אגיד לך למה אני לא זוכר. תרח בטט, מלשון תכתה. בקיצור, בוא נסכם. מה ששאלת ידידיה, אז הכוונה באמת למי שמתפלל, מתפלל מי שיקיר, ועוד יותר לפעמים, אז ראיתי שבאמת מישהו כזה ככה, להתפלל מעבוד השחר, זה אונס גדול, מתוך אונס גדול. מי שיש לו אונס, יתפלל, להשתדל להתחיל מי שיקיר. אם אין לו ברירה, אז הוא יקדים עוד יותר. אבל יש לנו אם כן דרגות. עמוד השחר זה באמת אונס הכי גדול. זה הגבול. מה? זה הגבול. אי אפשר לפני. זה כבר... זה לילה. אחר כך יש לי מי שיקיר. אחר כך יש לי נצח חמה, ואחרי נצח חמה יקדים מה שיותר, ועד מתי? עד 3 שעות. הוא לא מביא את המושג מי שיקיר. נכון מאוד. מעניין מאוד. מעניין מאוד, הוא לא מביא את זה. בוא נקרא פסקים בשיטות על י"ב, מה שקראנו עכשיו ברמב״ם, ובשעתך כגון שהיה משלים לתת הדרך, ולדעת השולחן ערוך, מדובר במי שהוא אנוס, ולא יוכל לעמוד בדרך ולקרות ולכבד, או שבני השיירה לא ימתינו לו כלל. כלומר, מי יכול להתפלל ככה? כן, מי שהקדים וקרא קריאת שמע שערי את החך שעל העמוד השחר, מי שבאמת אנוס, אבל מי שיכול, מי שצריך לצאת לדרך ויוכל לעצור בדרך, למשל, לפעמים שואלים אותי, על השאלה הזאת. אני אומר, אתה יכול למצוא ובדרך למצוא בית כנסת? ברור שכן. אני שואלים אותי, מישהו צריך לצאת מוקדם. אז אני אומר, הנה, ופה יש צדיקים פה שכל שבוע הם יוצאים לבסיסים של צה"ל. שבוע שעבר הם היו צריכים למצוא מאוד דרומה. ושאלו אותי מה אני אעשה, איך אני אתפלל, אמרתי צאו לדרך, בדרך תגיעו בזמן, כנסו לזה בית כנסת, כי בדרך עד שתגיעו לשם, יש לכם בית כנסת, תוכלו להתפלל בזמן, על זה בדיוק מה שאנחנו לומדים עכשיו. אני לא יכול לעצור בדרך, למה? לא משנה, למה אני לא יכול לעצור בדרך, אני לא יכול לעצור בדרך, אין לי זמן, או אני לא יכול לעצור בדרך, אומר הרמב"ן כי לא יחכו לי, יש עוד אנשים שנוסעים איתי, לא משנה מה, בזמנם אתה היית נוסע בשיירה, כי אם לא היית נוסע בשיירה, שבוע, אתה מת, לא, אתה מת, כי שיירה היו שומרים והיו מספקים, היו מספקים לאנשים את האוכל ומזון וכל מה שאתה רוצה, מי שהיה נשאר לבד, הוא היה מת במדבר, מת. אז אם כן, כל המצבים האלה זה נקראים מצבים של עומד. קורא לך תחילה משאלה עמוד השחר.
עכשיו אני ממשיך לקרוא בפסקים ושיטות. ויכול לברך גם ברכות קריאת שמע. כלומר, כשאני אומר שמותר באונס לקרוא קריאת שמע משנה עמוד השחר, אני מתכוון לא רק קריאת שמע, אלא קריאת שמע יחד עם ברכותיה. מה החידוש? מה? מה החידוש כאן? החידוש כאן שיכולתי להבדיל, אני אגיד לך למה, כי בברכת קריאת שמע של הבוקר אני אומר יוצר אור ובורך חושב. ברוך אתה השם יוצר המאורות. כן, איפה השמש? לא, זה לא עכשיו. אז מה אתה מברך? אבל יש כאן, יש כתוב. העמוד השחר יש שמש? לא, אור, טיפה אור. אבל זה כולל מאורות. מאורות, מה זה מאורות? זה שמש, ירח. ברגע שאתה רואה קצת אור, זה שינוי. מה? זה שינוי. יש קצת אור, זה דבר גדול. אז עכשיו אתה מסביר למה כן, בכל זאת. אתה שאלת אותי, מה הייתה אהבה אמינה? אני הסברתי, אהבה אמינה הייתה, שמכיוון שלא רואים את האור של השם, יכולתי להגיד, תגיד קריאת שמע, אבל לא בלי ברכותיה. יש מצבים כאלה, אגב. יש מצבים כאלה. תכף אני אגיד לכם באיזה מצב כזה. יכול להיות שאדם יגיד קריאת שמע, והוא לא יברך את כל ברכותיה. אבל פה החידוש הוא, שלמרות שעדיין אתה לא רואה את אור השמש, מתחיל להיות טיפה, אולי, למרות שבעמוד השחר, תאמין לי, אם אתה נמצא בחוץ, אתה לא רואה אור, אתה רואה חושר גבור, אז עם כל זה, תגיד ברכותיה, ויש שפסקו, הנה, בבקשה, ויש שפסקו, שברכת יוצר אור, אין לומר, לפני הזמן שמכיר את חברו, הנה מי שיקיר. ואם קרא קריאת שמע של ערבית, לאחר שעלה עמוד השחר, הבוקר הזכרתי את ההלכה הזאת. לפעמים אדם כל הלילה היה מוכרח להיות ערב. נגיד, חייל היה בשמירה בלילה. וזה. עכשיו עלה עמוד השחר, אמרו לו, זהו, נגמרה השמירה. הוא לא התפלל ערבית. האם הוא יכול עכשיו להגיד קריאת שמע? אז הוא אומר ככה. ואם קרא קריאת שמע של ערבית לאחר שעלה עמוד השחר, לא יכול לקרוא בקוראה שני כדי לצאת ידי חובת קריאת שמע של שחרית, כיוון שכבר התייחס לשעה זו כלילה. העניין הוא ככה, בין עלות השחר לבין מי שיקיר, הזמן הזה זה זמן שאם אתה אומר קריאת שמע, זה יכול להיחשב כקריאת שמע של ערבית. אבל מה אתה לא יכול לעשות? להגיד, טוב, גמרתי עם קריאת שמע של ערבית, עכשיו אני רוצה גם, אני צריך לצאת לדרך, אני אגיד גם קריאת שמע של שחרית. אומרים לו, תשמע, אתה לא יכול אותו זמן להחשיב אותו כזמן של היום הקודם, וגם כזמן של היום הבא. לכן, אם ניצלת את הזמן הזה, להגיד קריאת שמע כדי להשלים של ערבית, אתה לא יכול עכשיו להגיד, זה מגביל אותך. הבנתם? אמרתי את זה בבוקר. יש לי שאלה לגבי הערב. מה? מה הבעיה? שזה יוצא באותו זמן. טוב, זה דבר שאנחנו נדבר בהזדמנות, אני רק רוצה לגמור את ההלכה האחרונה בפרק הזה. הקורא אחר 3 שעות ביום. עכשיו אמרנו שעד מתי מותר להגיד קריאת שמע של שחרית? עד 3 שעות ביום, נכון? הקורא אחר 3 שעות ביום, קריאת שמע. אפילו היענוס לא יצא ידי חובת קריאת שמע בעונתה. אלא הרי הוא כקורא בתורה, כי הרי קריאת שמע זה פסוקים. הוא מברך הוא לפניה ולאחריה כל היום. אפילו אחר וקרא אחר 3 שעות. הרמב״ם עושה מצד אחד חומרה גדולה, מצד שני כולה גדולה. החומרה הגדולה, אחרי 3 שעות, הפסדת. זה כבר לא קריאת שמע של שחרית. אוקיי. וברכותיה, ברכות קריאת שמע של שחרית, של קריאת שמע של שחרית, מה איתם? לא, כל היום אתה יכול לברך אותם.
אבל אם אתה אומר לי שאחרי שלוש שעות זה לא נקרא קריאת שמע, אז איך אני יכול להגיד ברכות קריאת שמע כל היום? הבנתם את השאלה? תשובה, אומר לו, זה לא ברכות המצווה. הברכות האלה שאנחנו אומרים על קריאת שמע זה לא ברכות המצווה, זה ברכות השבח. מה בלשבח את השם כל היום? שבע ביום היא לא צריכה. זה דעתו של הרמב״ם. מה אומרת ההלכה י' ג'? הוא מברך ולפניה ולאחריה כל היום, והשולחן ערוך כתב שיכול לברך רק עד סוף שעה הרביעית. כלומר, קריאת שמע עד סוף השעה השלישית, ברכות קריאת שמע עד סוף השעה הרביעית לפי השולחן ערוך. ולאחר מכן קוראה ללא ברכות. בסדר? ויש שהכריעו לברך עד חצות. ככה דעת המשנה ברורה. המשנה ברורה אומר, בשעת הדחק, כל עוד אתה נמצא בחצי הראשון של היום, אתה יכול להגיד קריאת שמע, הוא ברכותיה. אז הרבה אנשים, לפעמים זה קורה להם, אונס, היו עסוקים, היו בבית חולים וכו' וכו', עברו שלוש שעות, עברו ארבע שעות, לפי המשנה ברורה, עד חצי היום. ואם לא כרעה במשך היום, יש אומרים שצריך להשלימה בערבית ולקרוא פעמיים. ויש חולקים, השולחן ערוך אומר, לא, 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 זה לא עובד. אם אתה לא קראת קריאת שמע בשחרית, אין לך השלמה בערבית. והאחרונים הכריעו כדעה שנייה. קריאת שמע יותר חמור מתפילה. אין תשלומים. למה? כי תפילה יש לה תשלומים. וקריאת שמה? אין לה תשלומים. גם זה נתקב בדורייתא, לא? מה? אפשר להגיד שזה דורייתא? אין, ברור. זה דורייתא, ודבר נוסף, אין. לא כמו תפילה, זה לא דורייתא. לא, זה רבנן ותפילה שיש לה תשלומים. אבל קריאת שמה אין תשלומים. לכן צריך מאוד להיזהר, לא להפסיד את קריאת שמה, ולהשתדל כמה שיותר להגיד קריאת שמה בזמן ברוך השם. אז הרב, שבתחילת השיעור הרב